תחשבו רגע על כוכב הלכת שהכי קרוב לשמש. מה עולה לכם לראש? כנראה כדור אש, לוהץ, חיך, נכון? אז מה אם הייתי אומר לכם שעל אותו כוכב לכת יש קרח, ושיממה אחת שם עורכת יותר משנתיים שלמות? זהו כוכב חמה, עולם של ניגודים בלתי אפשריים. אנחנו הולכים לחשוף את הסודות של אחד הגופים הכי מוזרים וקיצוניים במערכת השמש. בואו נתחיל. 176, תזכרו את המספר הזה. הוא המפתח לאחת התעלומות הגדולות הראשונות של כוכב חמה. זה מספר ימי כדור הארץ שעוברים מזריחה אחת עד לזריחה הבאה. כן, יממה שמשית אחת על כוכב חמה נמשכת 176 ימים שלנו. אז בואו ננסה לדמיין את זה לרגע. יום אחד, מזריחה לזריחה, ארוך יותר משנתיים שלמות על אותו כוכב לכת. זה לא איזה תרגיל מחשבתי, זו המציאות המוחלטת בכוכב חמה. והמציאות הזאת היא מגדירה כמעט כל דבר אחר שאנחנו הולכים לגלות עליו. וזה מביא אותנו ישר ללב העניין. כוכב חמה הוא פשוט עולם שחומק מכל הגדרה פשוטה. הוא מלא בסתירות כל כך מפתיעות שהופכות אותו לאחד הגופים הכי מוזרים שיש לנו ממש כאן בשכונה הקוסמית שלנו. והנה הסתירה הראשונה, והיא פשוט מדהימה. תראו, כוכב חמה הוא כוכב הלכת הכי קטן שיש, קטן יותר אפילו מכמה מהירחים הגדולים במערכת השמש. אבל, וזה הקטע המטורף, הוא הגוף השני הכי צפוף מיד אחרי כדור הארץ. זה גוף זעיר עם משקל של ענק, וזו חברים, רק ההתחלה של המוזרויות. טוב, אז בואו נחזור רגע לסיפור הזה של הזמן המעוות על כוכב חמה, כי שם נמצא המפתח להכל. מערכת היחסים שלו עם השמש היא, ובכן, היא יוצרת סוג של ריקוד קוסמי שפשוט אין לו אח ורע במערכת השמש. אוקיי, אז כדי להבין את הטירוף הזה, צריך להכיר שני סוגים של יום. יש יממה סדרתית, שזה פשוט הזמן שלוקח לכוכב להשלים סיבוב אחד סביב עצמו. ויש יממה שמשית, שזה הזמן שעובר מזריחה אחת לזריחה הבאה. פה בכדור הארץ ההבדל ביניהם הוא כמה דקות. בכוכב חמה ההבדל הוא עולם ומלואו. הטבלה הזאת מראה בדיוק עד כמה המצב שם קיצוני. תסתכלו על המספרים. שנה שלמה על כוכב חמה, כלומר הקפה אחת סביב השמש, לוקחת 88 ימים שלנו. אבל יום שמשי אחד, מזריחה לזריחה, נמשך 176 ימים. זה אומר שיום אחד על כוכב חמה, ארוך פי 2 מהשנה שלו. פשוט לא נתפס. אז מה גורם לשיגעון הזה? התשובה היא תופעה פיזיקלית שנקראת תעודה מסלולית סיבובית. זה בעצם כמו ריקוד קוסמי, עם תזמון מושלם. על כל שתי הקפות שכוכב חמה עושה סביב השמש, הוא מספיק להסתובב סביב עצמו בדיוק, אבל בדיוק 3 פעמים. היחס המדויק הזה, 3 ל-2, הוא מה שיוצר את האפקט המדהים הזה, של יממה שאורכת שנתיים. טוב, בואו נעזוב לרגע את התנועה של כוכב חמה בחלל, ונצלול עמוק לתוך מה שנמצא בתוכו, כי מסתבר שהפנים שלו קיצוני לא פחות, אולי אפילו יותר מהחוץ. הגרף הזה חושף את הסוד הגדול ביותר של כוכב חמה, והסיבה שהוא כל כך צפוף. יש לו ליבת ברזל פשוט ענקית, שתופסת כמעט 60% מכל הנפח שלו. רק כדי לקבל פרופורציה, הליבה של כדור הארץ היא בערך 17% מהנפח שלו. לב הברזל העצום הזה הוא מה שהופך אותו לכוכב לקט כל כך כבד לגודלו. אז איך בכלל נוצרה ליבה כל כך לא פרופורציונלית? ובכן, התיאוריה המובילה היא די אלימה. היא גורסת שבשלב מוקדם מאוד בהיסטוריה של מערכת השמש, גוף ענק, אולי בגודל של כוכב לכת קטן, התנגש בעוצמה בכוכב חמה הצעיר, ופשוט קילף ממנו את רוב שכבות הסלע החיצוניות, את המעטפת והקרום. מה שנשאר מאחור זה בעיקר ליבת הברזל הכבדה. ולליבה הענקית הזו יש עוד השפעה. השפעה דרמטית שמתרחשת עד היום, ושהעניקה לכוכב חמה את הכינוי המדהים הזה. תחשבו על זה כמו פרי, נגיד תפוח שמשאירים אותו בשמש והוא מתייבש. מה קורה לקליפה שלו? היא מתכווצת ומתכמתת, זה בדיוק מה שקרה לכוכב חמה. במשך מיליארדי שנים ליבת הברזל שלו התקררה והתכווצה לאט לאט, וההתכווצות הזאת גרמה לקרום הסלעי שלו, שהיה כבר מוצק, פשוט להישבר ולהתכמת. התוצאה היא צוקים אדירים שחלקם בגובה של קילומטרים. כוכב חמה, פשוטו כמשמעו, הולך ומתכווץ. אוקיי, אז הכוכב הזה גם מסתובב מוזר וגם מתכווץ, אבל זה לא נגמר שם. בואו נעבור לקיצוניות הבאה שלו, תנודות הטמפרטורה על פני השטח, שהן פשוט בלתי נתפסות. המספרים האלה מספרים סיפור מטורף. בגלל שאין לו כמעט אטמוספירה שתפזר את החום, הצד שפונה לשמש רותח ב-427 מעלות צלזיוס. זה חום שמספיק כדי להתיך עופרת. אבל אז, כשהלילה הארוך והאינסופי מגיע, הטמפרטורה צונחת לקור מקפיא של מינוס 173 מעלות. זה פער הטמפרטורות הכי גדול שיש במערכת השמש ובפער. אז יש לנו כאן עולם של אש איומה וקור קטלני.
ובדיוק כאן הסיפור מקבל תפנית שהוא אולי המפתיע ביותר. בעולם הזה, שבו נראה ששום דבר עדין לא יכול לשרוד, וזה הפרדוקס הכי גדול של כוכב חמה. על כוכב הלכת הכי קרוב לשמש מצאו קרח, קרח מים. זה נשמע כמו מדע בדיוני, כמו משהו שלא יכול להיות, אבל הראיות הן חד משמעיות. אז איך זה הגיוני? התשובה היא צל. צל נצחי, ציר הסיבוב של כוכב חמה כל כך ישר שכמעט ואין לו נטייה. זה אומר שישנם מכתשים מאוד עמוקים באזורי הכתבים, שקרני השמש פשוט לעולם, אבל לעולם לא מגיעות לתחתית שלהם. בכיסים החשוכים והקפואים האלה, הטמפרטורה נשארת יציבה וקפואה תמיד, מה שמאפשר לקרח להצטבר ולהישמר שם אולי מיליארדי שנים. ויש שם המון קרח. אז כל מה שלמדנו עד עכשיו מראה שכוכב חמה הוא לא סתם כוכב לכת, הוא פאזל קוסמי, חידה. וזה מוביל אותנו ישר לשאלות הגדולות שעדיין נשארו פתוחות. אלה רק חלק מהשאלות שמשימות חלל, כמו בבפיקולומבו האירופית-יפני, מנסות לענות עליהם ממש ברגעים אלה. כל תשובה שאנחנו מקבלים פשוט פותחת עוד שאלות חדשות. מאיפה הגיע כל הקרח הזה לכוכב לכת כל כך לוהט? מה בדיוק קורה בליבה שלו? הסיפור של כוכב חמה רק מתחיל להיכתב. אז בסופו של דבר, כוכב חמה הוא הרבה יותר מנקודה קטנה ליד השמש. הוא עולם של ניגודים בלתי נתפסים. קטן אבל כבד, רותח וגם קפוא, עתיק אבל עדיין פעיל, הוא תזכורת מדהימה לכך שהיקום מלא בהפתעות, אפילו כאן בחצר האחורית שלנו. והשאלה שנותרת פתוחה היא לא רק אילו עוד סודות הוא מסתיר, אלא מה עוד אנחנו חושבים שאנחנו מבינים על מערכת השמש, ובעצם אין לנו מושג.